Comment? Chez un bébé. Quand le bébé c'est la même. Tu ne peux pas écrire tout seul. Oui, mais c'est pas. Il ne s'agit pas de l'écriture, du geste d'écrire. Il s'agit d'enregistrer des successions du temps pour se construire une histoire. qual è la differenza entre papà e... זה לא עניין של כתיבה ממשית, אלא זה מישהו שבעצם צריך להקליט את ה... Registrare come Angel, tu registra. כן. Si, grava. D'accord. Alors, bon, c'est un point pour moi tout à fait essentiel dans ce séminaire et je me suis permis זה נקודה בשבילו מהותי בסמינר הזה, ובגלל זה הוא מרשה לעצמו. et je me suis permis de le coincer particulièrement. וללחוץ על הנקודה הזאת באופן מיוחד. הנקודה של הזמן. Alors, on va passer à un autre point. אוקיי, qual? C'est celui qui est juste après. À présent, je voudrais mentionner un point sur lequel la consiste. הפדגוגיה? עכשיו אני מעוניין. עכשיו אני מעוניין, זה הפדגוגיה. נקודה נראה לה כאן. כן. עד שם? Ça y est, vous avez repéré où c'était? Oui, ça y est. C'est la page 3. Ah oui, vous n'avez pas la deux main. ici. Non, mais elle... Non, je l'ai. Bon. Alors, עשיתי לי יותר. un autre point dont j'ai parlé hier déjà qui est assez problématique. יש עוד נקודה שדיברתי עליה אתמול שהיא בעייתית. שמה? בעייתית. Parce que il nous parle, Lacan nous parle de la pédagogie. כי לקאן מדבר אלינו על הפדגוגיה. Qu'est-ce que c'est que la pédagogie? מה זה הפדגוגיה? Il nous dit ça consiste à apprendre à faire le nœud de la bonne façon. הוא אומר לנו שפדגוגיה זה בעצם ללמוד לעשות את הקשירה בדרך הנכונה. Faire le nœud de la bonne façon, c'est tout un programme. לעשות את הקשירה בדרך הטובה זה תוכנית. Et il nous dit le résultat de la bonne pédagogie, הוא אומר שהתוצאות של הפדגוגיה הטובה c'est d'obtenir un nœud borroméen. היא לקבל קשירה בורומאית. לקבל. C'est-à-dire un nœud qui est fait de telle façon זה קשירה שהיא נעשית בצורה כזאת que si un rond vous manque, שאחד מהדברות Tout חסרה s'en va. לכם, אתם, הכל הולך. donc si un des ronds vous manque, vous devez devenir fou. זאת אומרת שאם אחת מהדברות חסרה לכם, אתם חייבים להיות משוגעים. Ce qui est normal, מה שכן נורמלי, c'est que quand une dimension vous manque, pour une raison quelconque, זה כשאחד מהמימדים נגרע מאיזה שהיא סיבה, vous devez devenir vraiment fou. אתם חייבים להפוך למשוגעים באמת. Et là, כשאחד נפח כשאחד מהפעמים זה רומפה. et là, il compare ce nœud borroméen avec l'autre nœud dont je vous ai parlé hier, qui est le nœud olympique. והוא פה משווה את הקשירה הבורומאית עם הקשירה האולימפית שאני דיברתי לכם על זה אתמול. Alors il dit que dans le nœud olympique, הוא אומר שבקשירה האולימפית, c'est-à-dire un nœud dans lequel les cercles, les ronds s'interpénètrent. Vous voyez, le jaune rentre dans le rouge et je vais mettre le vert ici. זה טבעת שכל טבעת נכנסת לתוך הטבעת השנייה. Je vais היא le קשורה faire. לשתיים האחרות. Oui. Voilà. Alors on va le faire passer dans le vert הוא יעביר את et הירוק dans le rouge.
דרך האדום. Voilà. Donc vert et rouge s'interpénètrent, jaune et vert s'interpénètrent, voyez. אינטרפנט הזה אחד נכנס לתוך השני. Ça, c'est un nœud style olympique. וזה קשירה אולימפית. Et si un des ronds vous manque, אם אחד מהם חסר, eh ben vous ne devenez pas fou parce que les deux autres tiennent. ואז אתה לא הופך להיות משוגע, כי נשארים לך שניים מחוברים. Et donc ça, c'est très problématique parce qu'il dit dans un premier temps que ce nœud, c'est celui de la névrose. וזה קצת בעייתי, כי הוא אומר בהתחלה שהקשירה הזאת היא הקשירה של הנאורוזה. Alors, של השניים. שהשניים שנשארים מחוברים. et il nous donne comme exemple ce qui s'est passé avec ses patients pendant la guerre. והוא מדבר על החולים שלו שעברו את המלחמה. C'est-à-dire la situation de guerre, c'est une situation dans laquelle il y a des ronds qui manquent. במצב של המלחמה, תמיד זה מצב שבעצם יש טבעת שחסרה. Et il dit, eh bien, pendant la guerre, mes patients névrosés ont été remarquables. והוא אמר שהפציינטים הנאורטיים שלו בזמן המלחמה היו יוצאי דופן. רמרקבל זה יוצאי אופן? לא, אבל יוצאי אופן בצורה חיובית. הם היו... Il dit, les seuls gens que j'ai vus se comporter d'une façon admirable pendant la guerre, ce sont mes névrosés. האנשים היחידים שראיתי איך הם מתנהגים בצורה מדהימה במלחמה האחרונה, הם הנאורטיים שלי. Ceux que je n'avais pas encore guéris. אלה שאני עדיין לא ריפאתי. Cela était absolument sublime. הם היו משהו נשגב. נשגב, סובלים. Rien ne leur fait peur. כלום לא גרם להם פחד. Que ce soit le réel, l'imaginaire ou le symbolique qui leur manque, ils tiennent le coup. אם זה הממשי, הדמיוני או הסמלי שהיה חסר להם, הם ספגו את המכה. Et c'est vrai que la situation de guerre וזה באמת שהמצב של מלחמה soulage beaucoup les névrosés. סולש. Soulage. משחרר, Sosega. מרגיע הרבה את הנאורוטים. עכשיו אנחנו מבינים הכל. Ahora entendemos lo que nos pasa. Ah, voilà. Mais oui, bien sûr. ¿No entendiste lo que pasó? Elle dit, je comprends enfin ce qui nous arrive. Bien sûr, la situation de guerre soulage absolument les névrosés. Et ça, c'est un argument qui va contre l'idée des névroses de guerre. וזה בעצם משהו שבא נגד הנימוקים של הנאורוזה של מלחמה. Parce que peut-être que les névroses de guerre ne sont pas des névroses. יכול להיות שאלה שהם נאורוטים של מלחמה הם לא נאורוטים. C'est plutôt des déclenchements de psychose, c'est-à-dire que tout se défait. יכול להיות שמה שמדובר זה ההתפרקות של פסיקוזה. Alors, c'est... מה? Les névroses post-traumatiques, c'est ça? Oui, כן. c'est ça les névroses de guerre. Oui. Mais c'est justement cette logique-là contredit les névroses traumatiques. וזה בדיוק, הלוגיקה הזאת באה וסותרת את הנאורוזה הטראומטית. שמעו המורה שלי בצרפתית, שמח. dije que mi maestra de francés está contentísima. Je ne vais pas avoir le temps de développer ce point parce que j'ai beaucoup de choses à dire, mais j'ai travaillé sur cette histoire du trauma. Un momento. לא יהיה לי מספיק זמן לפתח את הנקודה הזאת, אבל אני עבדתי על הנושא של הטראומה. Et justement, le trauma, c'est quelque chose qui ne s'écrit pas du tout comme ça. בעצם הטראומה זה דבר משהו שלא נכתב כך. C'est-à-dire, שלא נכתב, אבל שמה? שזה לא כתוב. c'est-à-dire que ça ne s'écrit pas. C'est-à-dire que le traumatisme, c'est quelque chose qui
un moment où tout se défait. זה בן- כן, תגידי. Pas de nœud, שמה? רגע. שבאיזה מקום? אין קשירה. שבעצם בטראומטיזם אין קשירה. הכל מתפרק. c'est pour ça que le passé est présent dans le traumatisme. זה בגלל זה העבר Le passé est présent. זה בגלל זה שהעבר הוא בהווה, בטראומה. Et quand vous écoutez quelqu'un qui a subi un traumatisme, כשאתה שומע מישהו שעבר טראומה, il vous dit qu'il le revoit toujours. הוא יגיד שכל הזמן זה חוזר, כן? C'est-à-dire, il le revoit toujours parce que le réel, le présent, וזה בגלל שהממשי est en continuité, הוא בהמשך, on pourrait l'écrire comme ça, hein, est en continuité avec le passé. הוא בהמשך אבל Voilà la névrose traumatique. אז אני ברשותכם יכולה לשאול משהו? כל הזמן. Te puedo preguntar algo porque cuando dijiste se escribe, Sí, yo no entiendo por qué Lacan, porque Sí, lo sí. llaman se escribe, כאילו אני שואלת למה מדברים על זה כאילו Pourquoi נכתב, se escribe, el nudo se escribe, מה שהוא אמר זה שלא נכתב, לא נכתב הקשירה. עכשיו כל פעם שאני שומעת, toda vez que yo escucho, no se escribe, yo escribo. non, mais c'est ça. C'est une autre forme d'écriture. זה דרך אחרת של כתיבה. C'est-à-dire l'écriture qui est le coincement. זה הכתיבה שהיא התפיסה הזאת. Fixer le temps dans un coincement. זה להדק את הזמן בתפיסה הזאת. Hein? C'est ça l'écriture du nœud. וזה הרישום של זה הרישום של הקשירה. Voilà. Si j'arrive jusqu'où je veux arriver, je vous donnerai la structure de cette écriture du nœud. אם אני אגיע לנקודה הזאת, אני אתן לך את המבנה של הכתיבה של הקשירה הזאת. Mais vous voyez que si tout le réel est en continuité avec le symbolique, ואם אתם רואים שאם הממשי הוא בהמשכיות vous ne pourrez pas dire si ça c'est passé ou si c'est présent. אתם לא תוכלו להגיד אם זה הווה או אם זה עבר. Et quant à l'avenir, il n'y en a pas. ובקשר לעתיד אין. Pour celui qui est pris dans le traumatisme, il n'y a pas d'avenir. בגלל זה מישהו שהוא תפוס בתוך הטראומטיזם אין לו שום עתיד. Hier, en discutant un peu avec Tirsa, אתמול כשדיברנו קצת עם תרצה, elle me disait comment elle avait été soulagée de pouvoir faire dire le Kaddish pour ses grands-parents. היא סיפרה לו על איך היא הצליחה, סולג'ה, לשחרר, להרגיע. איך היא הצליחה להרגיע כשהייתה צריכה להגיד את הקדיש, שמע, שהייתי, כן. שהיא הייתה צריכה להגיד קדיש על ההורים שלה. C'est-à-dire que c'était une façon de faire le nœud זה דרך לעשות את הקשירה, avec le Kaddish qui est vraiment le symbolique, עם הקדיש שזה בהחלט הסמלי. et faire que ce présent, ולעשות שההווה שלה, c'est-à-dire ce réel horrible, הממשי, לא, הגועל הזה, de ce qui s'était passé pour ses grands-parents, ומה שקרה עם ההורים האלו, puisse aller se ranger du côté du passé. זה עובר דרך הקדיש לצד של העבר. זה ההורים או הסבים? הסבים והסבים. Voilà. Et qu'il y ait à ce moment-là un avenir possible. וזה מה שמאפשר שיהיה עתיד אפשרי. Eso es lo que se dice once upon a time, ¿no? Como se usa el tiempo, ¿no? Había una vez. Había una vez. Había una vez. Si, si. Bon.
estábamos con los neuróticos. Sí, estábamos con el nudo olímpico Sí. del neurótico. Mais j'ai pas le temps de le faire là. C'est comme ça que... אין לו זמן לעשות פה. C'est comme ça que Lacan retravaille le cas du petit Hans. וזה בנקודה הזאת שלקן מדבר על המקרה של הנס הקטן. La phobie est de l'ordre pour Lacan du nœud olympique. בשביל הנס הקטן, הפוביה היה במעמד של קשירה אולימפית. C'est-à-dire que grâce à sa phobie, זאת אומרת שהודות הפוביה שלו, le phobique הפובי, se repère dans l'espace et dans le temps. הפובי מתמקד בחלל איפה ובזמן. Voilà. בחלל ובזמן. C'est-à-dire, il sait là où il faut aller et là où il ne faut pas aller. הוא יודע הוא צריך איפה הוא בא ללכת. ולאן הוא הולך. לא, ואיפה הוא לא יכול... ואיפה הוא לא צריך ללכת. איפה שיש סוסים. Un autre point נקודה אחרת, que je voudrais développer, c'est à quelle heure il faut qu'on s'arrête là? סרט, tenemos media hora. Bon, alors oui, alors je vais faire cet autre point, le reste je le développerai pas. Alors, un point important qui est dans la leçon 4. Je ne sais pas si vous êtes allé jusqu'à la leçon 4. נקודה אחרת חשובה היא בשיעור 4, והוא שואל אם אנחנו קראנו את השיעור 4, ואמרתי שכן. Donc, c'est le point où il examine זאת הנקודה שהוא מפתח בשיעור 4, זאת אומרת שהוא שמה בודק les trois façons d'utiliser un des ronds comme moyen. 3 אפשרויות לעשות את הקשירה, תלוי באיזה מימד נשתמש כאמצעי. מי שמים במוין? Selon que l'on utilise comme moyen אם אנחנו משתמשים כאמצעי. l'imaginaire, le réel ou le symbolique. אנחנו יכולים לשים באמצע את הדמיוני, הממשי או הסמלי. Et comme je vous l'ai rappelé, il est parti du nœud comme conséquence d'un dire, כמו שאנחנו מגיעים או יוצאים לקשירה כתוצאה של עומר, et notamment le dire de l'amour, ושמדובר, כמו שהסברתי אתמול, כן? על זה שמדובר על העומר של האהבה, כמו שהוא עשה את החלוקה, האמור, eh bien, il va nous montrer הוא הולך להוכיח לנו, comme trois façons cliniques de l'amour. 3 אפשרויות קליניות של אהבה. Trois façons cliniques selon que l'on utilise le symbolique, והם 3 אפשרויות קליניות, תלוי אם אנחנו שמים את הסמלי באמצע, que l'on utilise l'imaginaire אם אנחנו שמים את הדמיוני באמצע, ou que l'on utilise le réel. או שאנחנו את הממשי באמצע. Alors, si l'on utilise le symbolique, אם אנחנו משתמשים בסמלי, eh bien, il nous dit, ça, le prototype de cet amour, c'est l'amour divin. זה הפרוטוטיפ של האהבה האלוהית. En fait, je me suis aperçu qu'il se référait là à un texte de Freud qui s'appelle L'avenir d'une illusion. ושמתי לב שהוא מתייחס פה לטקסט של פרויד, שהוא קורא לו העתיד של אשליה. Je vous recommande de relire של האשליה. ואני מציע לכם לקרוא, לחזור לקרוא את הספר הזה של פרויד, עתיד של אשליה. פורבניר זה עתיד של אשליה. je vous recommande de relire L'avenir d'une illusion. וזה הוא ממליץ לנו לקרוא שוב את המאמר הזה. Et vous allez voir, si vous le relisez, que Freud a déjà, ואז אתם תראו שפרויד כבר, sans le savoir, posé la structure du nuage borroméen. בלי לדעת זאת, כבר הביא את הקשירה הבורומית. Effectivement, Freud nous dit que l'homme est tiraillé entre trois exigences. פרויד אומר לנו שהבן אדם נמתח ב3 טיעונים.
les exigences de son הלא propre corps. כיוונים, דרישות. Le corps, c'est l'imaginaire. הגוף זה הדמיוני, C'est l'imaginaire du corps. זה הדמיוני של הגוף. L'idée que vous avez d'être un corps, הרעיון שיש לכם גוף, c'est la consistance imaginaire זה qui vous la donne. קונסיסטנטיות דמיונית. Et elle a ses exigences. וזה גם דרישה. Par exemple, on va le voir avec le cas apporté par Daniel, l'exigence d'être aimé. אנחנו נראה דרך המקרה שדניאל מביאה, הדרישה של להיות אהוב. Et d'être le seul. ולהיות D'être le seul. ולהיות היחיד. Mais il y a une autre exigence qui limite cette exigence-là, אבל יש עוד דרישה שמגבילה את הדרישה הזאת. c'est l'exigence symbolique. זה הדרישה הסמלית. Peut-être que tu veux être tout seul, ויכול להיות שאתה תהיה היחיד. mais il faut quand même que tu rentres dans le rang avec les autres. אבל זה, אתה חייב להיכנס למעגלים אחרים. Tu peux croire que tu es le meilleur, אתה יכול לחשוב שאתה הכי טוב, mais il faut le démontrer. אבל אתה צריך להוכיח את Il זה. faut passer des diplômes. אתה צריך לקבל תעודה, Il faut réussir des concours. ואתה צריך להצליח בתחרות. Ou si tu veux être un homme politique, il faut te faire élire. ואם אתה צריך להיות מישהו בפוליטיקה, חייבים לבחור. Et tu ne seras élu que si tu as le maximum de votes. ואתה צריך להיות אחד ישראלי. Donc les שמקבל את exigences, הכי קולות. קולות. דיכיתי ישראלי? לא. לא להיות. להיות. tu seras élu. כן, pas אתה ישראלי. חייב להיות. אתה חייב להיות נבחר. להיבחר. Hein? להיבחר. C'est-à-dire qu'il y a les exigences du corps et il y a les exigences de la vie en société. יש את הדרישות של הגוף והדרישות של החיים בחברה. Et non seulement ça, mais il y a aussi les exigences réelles de la vie. ויש את הדרישות הממשיות של החיים. C'est-à-dire, tu veux peut-être tout manger, mais tu ne peux pas tout manger. אתה אולי רוצה לאכול את הכל, אבל אתה לא יכול לאכול את הכל. Ou peut-être tu veux plus du tout manger si tu es anorexique. ואתה אולי לא רוצה לאכול אם אתה אנורקסי. Mais le réel du corps fait qu'il faut manger. אבל הממשי של הגוף אומר Autrement- שאתה חייב לאכול. Autrement dit, l'homme, אחרת, dit Freud, est tiraillé entre ces trois exigences. זאת אומרת, האיש, האישה של פרויד, הוא נמתח עם שלושת הדרישות האלה, משלושת הדרישות האלה. Et donc, c'est ce que Lacan וזה בגלל זה שלקן reprend à sa façon dans ce chapitre 4, לוקח, כאילו, לוקח בחזרה, en assimilant le corps à l'imaginaire משווה את הגוף לדמיוני, et sa destinée mortelle au réel. והגורל שלו כבן תמותה לממשי. Et l'amour divin, והאהבה האלוהית, c'est-à-dire זאת אומרת, le rond rouge, העיגול האדום, est ce qui réconcilie les exigences imaginaires avec les exigences réelles. זה מי שעושה reconciliation, כאילו, מישהו מה? פיוס, לפייס בין הדמיוני והסמלי. C'est-à-dire que apparemment les exigences imaginaires n'ont rien à voir avec les exigences réelles. ואז בדרך כלל מה שרואים זה שהדרישות הדמיוניות אין להם שום קשר עם הדרישות הממשיות. C'est-à-dire que vous vous imaginez toujours immortel. אתם יכולים לדמיין את עצמכם לנצח, נצחים, כאילו לא בן תמותה, איך אומרים את זה? לנצח. Le moi est immortel. Le corps est mortel, mais le moi est immortel. אני הוא לנצח, הגוף זה מי שימות. Et donc, ce qui concilie ces deux exigences totalement opposées, c'est l'amour divin. ומה שמאפשר לחבר בין שני הקיומי האפשריים זה האהבה
האלוהית. Parce que si vous aimez Dieu, כי אם אתה אהבה אלוהית, והשם, alors vous serez immortel. כי אם אתם אוהבים את אלוהים, אז גופכם לא C'est-à-dire ימות, que אתם vous תהיו aurez לנצח. réussi à concilier ces deux choses inconciliables. אתם תצליחו לחבר בין שני דברים שלא ניתן Si, לחיבור. si vous aimez Dieu, אם אתם אוהבים את אלוהים, vous aurez la vie éternelle, אתם תקבלו את החיים הנצחיים. l'éternité, הנצח. ויזיון. les trinités. השלישות. השילוב. שילושיות. Deuxième façon de faire le nœud. זה דרך שנייה להגיד את הקשר. רצית זה לעשות בעצם הפיתור אנטריור. Hein? Dice que es en realidad el futuro anterior. Lo que estás diciendo. האהבה האלוהית היא האמור... El amor divino. L'amour divin et le futur intérieur. Ah ben ça marche très bien. זה הולך מאוד טוב ביחד. Si vous aimez Dieu, אם את אוהבת את אלוהים, vous aurez toujours été éternel. אתה תמיד תהיה נצחי. C'est-à-dire le passé et le futur seront confondus. העבר והעתיד הם יהיו תמיד מאוחדים. Alors, deuxième façon, Lacan précise, hein, il faut que je le dise quand même, Lacan précise que c'est une escroquerie. לקאן אומר שזה אסקרודרי, זה כמו להגיד Une illusion, c'est pareil. האילוסיות, שזה אשליה. לקאן אומר שזה בעצם אשליה. אבל זה יותר מאשליה, זה כאילו מישהו רוצה שתאמין במשהו שבאמת לא קיים. מסדרים אותך. אשליה שמסדרים אותך. Autre façon de faire le nœud, דרך אחרת לעשות את הקשירה. c'est-à-dire autre façon d'être dupe du nœud. ודרך אחרת להיות נופ של הקשירה. C'est l'amour humain זה האהבה האנושית. que Lacan assimile à l'amour courtois. שלקאן משווה לאהבה החיצונית, חצרונית אמרנו. חיצונית. Oui, l'amour courtois, c'est-à-dire l'amour sans le sexe. זה אהבה ללא המין. Eh bien là, on va se servir de l'imaginaire אנחנו פה נשתמש בדמיוני pour faire le nœud. כדי לעשות את הקשירה. C'est-à-dire pour concilier כדי לפייס le réel הממשי avec la valeur symbolique. עם הערך הסמלי. C'est-à-dire que quand vous aimez quelqu'un, זאת אומרת שכשאתם אוהבים מישהו, vous ne l'aimez pas pour ce qu'il est. אתם לא אוהבים אותו בשביל מה שהוא. Jamais. אף פעם. Il y a des gens qui veulent être aimés pour ce qu'ils sont, יש אנשים שרוצים שיאהבו אותם בגלל מה שהם, les pauvres. העניים. Jamais ils réussiront. המסכנים. הזקנים, הם אף פעם לא יצליחו בזה. Si on vous aime, c'est pas pour ce que vous êtes. אם אוהבים אתכם, זה לא בגלל מי שאתם. Si on vous aime, c'est parce qu'on vous prend pour quelqu'un d'autre. זה בגלל שאתם... שחושבים שאתם מישהו אחר. בגלל שאתם חושבים שאתם מישהו אחר. Par exemple, le garçon dont on va parler tout à l'heure, למשל, הבחור שאנחנו נדבר עליו עוד מעט, il aime sa maman. הוא אוהב את אמא שלו. Donc s'il rencontre une femme, il faut qu'il la prenne pour sa maman. זאת אומרת, יקרה שאם הוא פוגש אישה, זה שהוא יתבלבל והוא יחשוב שזה אמא שלו. Il l'aime pas du tout pour ce qu'elle est. הוא לא יאהב אותה בגלל מי שהיא. Donc, on va prendre l'imaginaire comme moyen את הדמיוני כאמצעי. pour nouer le symbolique באמצע. que là, Lacan assimile à la jouissance, והסמלי של הקאן משווה להתענגות, mais à la jouissance dans sa bonne façon, אבל ההתענגות בדרך הטובה שלו. c'est-à-dire à ce qui fait plaisir. ההתענגות שעושה סיפור. Et pour nouer donc
tout ce qui fait plaisir, ce qui a une signification plaisante, ובשביל לחבר את זה שעושה משמעות סיפוקית avec le réel de la mort. עם הממשי של האהבה, Et Lacan nous dit אגב אומר לנו que ça se fait avec l'imaginaire du beau. זה, לקן אומר לנו שזה נעשה עם הדמיוני של הבוא, Le beau. של היופי. של היופי, הדמיוני של היופי. Et il rajoute, והוא מוסיף, cela se cristallise זה מתגבש et s'apprend corps ותופס גוף dans l'amour comme moyen. באהבה כאמצעי. כאמצעי. Alors, pourquoi il utilise cette phrase, ça se cristallise? למה לקן משתמש במשפט הזה התגבשות? Quand on parle de quelque chose qui se cristallise, כשאנחנו מדברים על משהו שמתגבש, ça veut dire quelque chose qui fait un nœud. זה דבר שעושה קשירה. Le cristal, c'est un nœud. הקריסטל זה קשירה. Et en fait, je me suis aperçu que ואז שמתי לב ce terme de cristallisation שהמושג הזה של התגבשות est un terme stendhalien. זה מושג של סטנדל. Et il y a un terme stendhalien. Et il y a un texte de מושג של Stendhal. סטנדל זה סטנדליאן. Et il y a un texte de Stendhal très important qui s'appelle De l'amour. יש טקסט מאוד חשוב של סטנדל שקוראים לו על האהבה. Et donc, souvent Lacan ne cite pas ces références. יש איזה שאלה? מתן? לא הבנתי, כן, לא הבנתי מה המילה הזאת. סטנדלים זה משהו שכתב סטנדל. סטנדל הוא סופר. שם צרפתי. סופר צרפתי. אוקיי, זה Voilà. רפרנס. Voilà. זה סופר. Et c'est le Stendhal qui, le premier, a parlé de l'amour comme cristallisation. סטנדל היה הראשון שדיבר על אהבה כמשהו של התגבשות. C'est-à-dire que pour lui, l'amour, c'est une cristallisation. בשבילו אהבה זה גבישות. Et il prend comme exemple והוא לוקח כדוגמה une visite qu'il a faite aux mines de sel הוא התארח בשנה... Alors, je ne sais plus de quelle ville d'Allemagne, באיזה מקום באלמניה, mais si, c'est Salzbourg. זה סלצבורג. Salzbourg, il y a des mines de sel à Salzbourg. Et dans ces mines de sel à Salzbourg, en général, il y a un guide וכשהולכים לביקור במקום הזה בסלצבורג, בדרך כלל יש מדריך. qui, à un moment, amène tout le groupe au bord d'un trou. שהוא כאילו לוקח את כל הקבוצה ועושה את הכל. Et dans ce trou, וגם בקבוצה הזאת, on jette un rameau de bois mort. כאילו זורקים, מה? זרדים. זרעים, זרדים, אתם מבינים שזה עץ מת? עץ מת, זה מה שהוא אמר. זרעים עץ מת לתוך המים. Et si on jette ce rameau de bois mort au fond de ce trou, ואם אנחנו זורקים את הענף המת הזה לתוך החול הזה, du fait qu'il y a des émanations בגלל שיש לו נהניות de vapeur salée, של מלח, של עדים של מלח, le rameau de bois mort, au bout de 3 semaines, est couvert de diamants. הענף הזה של עץ מת, אחרי כמה שבועות, מקבל כל מיני קריסטלים על הענף. Les cristaux de sel viennent habiller ce morceau de bois mort. אלו קריסטלים של מלח שנדבקים על הענף הזה של עץ. Et donc le guide ressort un vieux morceau de bois mort et montre que c'est devenu un rameau couvert de diamants. ואז המדריך לוקח את הענף הזה ומראה לכולם איך זה מלא יהלומים.
Et donc, c'est comme ça que Stendhal comprend la naissance de l'amour. וככה סטנדל מבין את הולדת האהבה. L'amour, c'est votre façon de regarder le morceau de bois mort et de le voir comme un vrai trésor couvert de diamants. אהבה זה הדרך שלכם להסתכל על הענף ולראות אותו מכוסה מכל הקריסטלים האלו. Alors, יהלומים, לא סתם. יהלומים. voilà. Au moment, alors je vais vous citer Stendhal, au moment où vous commencez à vous occuper d'une femme, כשאתם מתחילים להתעסק עם אישה, vous ne voyez pas telle qu'elle est réellement, אתם לא תדעו מי היא באמת. mais telle qu'il vous convient qu'elle soit. כמו שהייתם רוצים שהיא תהיה. Vous comparez les illusions favorables que produit ce commencement d'intérêt אתם צריכים להשוות את ה... אשליות הטובות, זה בתחתית עמוד 3, סוף עמוד 3. vous les comparez à ces jolis diamants qui cachent la branche effeuillée par l'hiver et qui ne sont aperçus que par l'œil de ce jeune homme qui commence à aimer. ותגיע את זה, אתה משווה את האשליות הטובות שיוצרות את ההתחלה של העניין לאבני סצנה היפות המכסות את הענף ללא עלים בחורף ושרק נראים לעין של הגבר הצעיר שמתחיל לאהוב. Et donc, c'est ce qui fait que les propos des amants semblent si ridicules aux gens sages qui ignorent le phénomène de la cristallisation. זה ממשיך סטנדל שעושה שהכוונות של המאהבים נראים כל כך מגוחכות לאנשים שהם בורים של הפנומן של הגמישות. Si vous avez quand vous avez un bon ami כשיש לך חבר טוב et que tout d'un coup vous vous apercevez qu'il est amoureux ואתם רואים שהוא התאהב et qui vous présente והוא מראה לך sa cristallisation, את הגמישות שלו, mais qu'est-ce qu'il lui trouve? ואז אתם אומרים, מה הוא מצא לה? Alors donc, Stendhal explique ça à une jolie dame qui fait la visite avec lui. וסטנדל מסביר את זה לאישה צעירה שנמצא שם בקבוצה. Et la dame lui dit, ah bon, l'amour, vous appelez ça la cristallisation? אתה קורא לזה גמישות, אהבה, אתה קורא לזה גמישות, אמרה היא. Elle dit, eh bien monsieur, cristallisez pour moi. אז טוב אבל תתגבש בשבילי. Donc, vous comprenez ce que veut dire Lacan עכשיו אנחנו מבינים טוב יותר מה רוצה לומר לקאן. quand il énonce que l'imaginaire de l'amour, כשהוא אומר שהדמיוני של האהבה nous, le réel de la mort, קושרת את הממשי le rameau de bois mort, קושרת את הממשי של המוות, le rameau de bois mort au symbolique du diamant, הענף של עץ מת כסמלי של היהלום qui vous promet une jouissance incomparable. שמבטיח לך התענגות שלא ניתנת להשוואה. Alors, il nous reste à examiner la troisième façon de nouer. אני אבין את זה אחר כך. ואז יש לנו את הדרך אחרת לעשות את הקשירה. Et ça, pour Lacan, c'est le masochisme. וזה הדרך הזה שהממשי הוא באמצע וזה המסוקיזם. C'est-à-dire que c'est le réel comme moyen, זה הממשי באמצע, c'est-à-dire la mort, זה המוות. תרצה, אני לא מבדילה בין אהבה ומוות. את רוצה לדבר על זה? לא, הם פרנסס אמור, במור. mais là c'est la mort. C'est la mort comme réel המוות כממשי, qui se charge d'accorder le corps
איפה שהממשי כאמצעי מקבל עליו את et האחריות la jouissance. ליטון את הגוף למען ההתענגות. C'est-à-dire les exigences du corps הדרישה של הגוף et les exigences symboliques de la jouissance. והדרישה הסמלית של ההתענגות. Le masochisme המזוקיזם, rentre dans cette façon de faire le nœud. המזוקיזם זה נכנס לתוך הצורה הזאת של לעשות את הקשירה. Alors, si c'est le réel אם זה הממשי, qui est assimilable à la mort, שאפשר להשוות אותו למוות. qu'est-ce que ça veut dire que qu'est-ce que le réel vient faire dans cette histoire מה הממשי, pour accorder le corps à la jouissance? מה הממשי עושה בסיפור הזה כדי לחבר בין המוות וההתענגות. הגוף וההתענגות. הגוף וההתענגות. Il ne faudrait pas croire אנחנו לא יכולים להאמין que le masochiste שהמזוקיזם demande à ce qu'on le fasse mourir, תובע שנגרום לו למות. si ce n'est pour rire. אם זה לא כדי לצחוק. Lacan parle du masochisme en disant c'est un discret humoriste. לקאן אומר שהמזוקים הוא הומוריסט דיסקרטי. Hein? C'est-à-dire que le masochiste, il ne veut que mourir de rire. המזוקיסט עושה לנו למות מצחוק. מצחוק. Et pourtant, le masochiste, c'est quelqu'un de très sérieux. ואם כך, המזוקיסט זה משהו מאוד רציני. Si vous אם lisez, כך, משהו רציני מאוד. si vous lisez Sa chère Masoch, אם אתם קוראים שעשה מסוק, vous verrez que les conditions de sa jouissance אתם תראו שהתנאים של ההתענגות שלו font l'objet d'un contrat. Font l'objet d'un contrat. זה ממש, אה, זה חוזה. זה עושה חוזה. המזוקיסט עושה חוזה. Et donc, le protocole ואם כך, הפרוטוקול qu'il met en place pour cette réalisation, הפרוטוקול ששמים במקום כדי שיהיה הגשמה הזאת המשהו, pour quelqu'un d'extérieur, שזה יצא החוצה. est tout aussi ridicule que l'amour dont on parlait tout à l'heure. זה כל כך מגוחך כמו אהבה. כאילו הפרוטוקולים של המסוקיסטים הם כל כך מגוחכים כמו מה שקורה באהבה. Si c'est pour lui quelque chose de très sérieux, pour quelqu'un d'extérieur, c'est à mourir de rire. זה כאילו משהו שהפרוטוקול הזה הוא מאוד מאוד רציני, אבל מבחינת בחוץ זה גורם לנו למות מצחוק. Mais lui ne voit pas le ridicule de la situation. אבל הוא לא רואה את הגיחוך של המצב. Il ne le voit pas justement parce qu'il ne le voit pas parce que la béatitude de sa jouissance, הוא לא רואה את זה כי ההתלהבות שלו מההתענגות l'aveugle. עושה אותו עיוור. עושה אותו עיוור. Alors on pourrait dire אפשר לומר qu'il se prend lui-même שהוא תופס את עצמו dans sa position masochiste בעמדה המסוקיסטית pour le fameux cristal de tout à l'heure. כאילו הוא היהלום, יהלום שאין כמוהו. C'est-à-dire, lui, il n'aime pas sa partenaire. זה ברור. הוא לא אוהב את הבת זה זוג ברור שלו. שהוא לא אוהב את הפרטנר שלו. Hein? Le cristal, c'est lui-même. הקריסטל זה הוא עצמו. C'est-à-dire qu'il serait beau de se faire fouetter, par exemple. שהוא מה? כמה יהיה טוב אם לקבל מכות. Vous comprenez? D'où son partenaire הפרטנר שלו ne lui sert que de moyen pour réaliser cet objectif, qui est en fait le comble du narcissisme. זה פסגת הנרקיסיזם. בסופו של דבר היא פסגת הנרקיסיזם. Le masochiste est profondément narcissique. אני אגיד את המשפט. זה ברור שהפרטנר שלו הוא רק אמצעי לממש את המטרה שלו, שבסופו של דבר
היא פסגת הנרקיסיזם. C'est-à-dire ce qu'il fait, c'est qu'il cristallise sur lui-même להטות על עצמו l'éclat de l'objet de son désir. את כבישי הזוהר של האובייקט של התשוקה. Et vous retrouvez là la définition que Lacan donne du masochisme dans le séminaire sur l'angoisse. זה מה שגרם ללקן לומר בסמינר שלו על המועקה, C'est que se reconnaître שלזהות את עצמו, soi-même את עצמו, comme objet de son désir, כאובייקט של תשוקה, c'est toujours masochiste. זה תמיד מסוקיסטי. Ça, c'est une chose qui a énormément de conséquences si vous voulez bien זה y דבר réfléchir. שיש לו המון המון השלכות, אם אתם שומעים את Ce que je retiens מה שאני נשאר. dans ces trois versions du nœud de l'amour que Lacan nous propose, בשלושת האפשרויות האלו של הקשירה של האהבה, C'est של que- הגן הציע לנו, le nœud est fait à partir de trois éléments. זה שהקשירה נעשית משלושה אלמנטים. Il faut du 3 pour l'amour. יש צורך בשלושה בשביל האהבה. Lacan pose qu'il n'y a pas deux. לקן אומר שאין, Il n'y a pas deux. שאין שניים On ne fait pas du lien à deux. שמתחברים. Et- אי אפשר לעשות קשר של שניים. D'où la nécessité d'un troisième comme moyen pour les unir. ולכן יש צורך בשלישי כדי לחבר. C'est une façon de dire il n'y a pas de rapport sexuel. זה דרך להגיד שאין יחס מיני. Et c'est ce qu'il dit dans la leçon 6. וזה מה שלקן אומר לנו בשיעור 6, Le réel est 3. הממשי זה 3. Ce qui se justifie, מה שנובע מעובדה, c'est ce qui se justifie de ce qu'il n'y a pas de rapport sexuel qui puisse s'écrire. שאין יחס מיני שיכול להיכתב. C'est ce que Lacan appelle un peu plus loin le mystère du deux. זה מה שלקן מכנה בהמשך המסתוריות של השניים. Et il dit aussi הוא אומר גם que l'inconscient invente שהלא מודע ממציא là où il n'y a pas de rapport איפה sexuel. שאין יחס מיני. Et ce point est très important. הנקודה הזאת חשובה. C'est-à-dire l'invention de l'inconscient ההמצאה של הלא מודע supplée au fait qu'il n'y a pas de rapport à deux, מחליף שאין אפשרות של יחס של שניים, qu'il n'y a pas de rapport sexuel. שאין יחס מיני. עמנואל, אפשר לשאול? אני חושבת שכדאי לשאול. איך ליישב את מה שעכשיו נאמר על הנרקיסיזם? En pregunta cómo se puede juntar lo que ahora se dijo sobre el narcisismo עם מה שנאמר כאן כמסד, נגיד על המזוכיזם, con lo que se dijo sobre el masoquismo, שמזוכיסט הוא דווקא שם את עצמו בעמדה של האובייקט, והכלי של ההתענגות של האחר. si el masoquista se pone como objeto del goce del otro, ¿cómo lo איך ליישב את זה? ¿cómo se leyes מה? זה אימה למעשה. את מה שעכשיו נאמר על שגם נשמע מאוד Pero es como que habría, como lo que piensan que hay algo que no se junta entre lo que dijimos ahora. לעשות reconciliation. Reconciliation, vamos a hacer la reconciliación entre lo que dijiste ahora. זה שמזוכיסט רואה את עצמו Masoquista se ve a sí mismo נרקיסיסטי, como narcisista. ושם הוא רואה את עצמו כאינסטרומנט טהור Y por של otro lado ההתעצבות של האחר. se lo ve como objeto. Ok. Ahora entendí. La idea, creo que la idea es cómo se junta. Que por un lado se ofrece como objeto y por otro lado es lo narcisista. Se ofrecen, Ah,
Si se ofrece como objeto, como es por otro lado, que se puede ver tan la cúspide de narcisisme. יש פה סתירה. Vous avez compris ça aussi? Non, ben, ce qu'il dit, c'est comment le masochiste peut être d'un côté tourné sur lui-même, Oui. et de l'autre côté se servir de moyens pour le plaisir de l'autre. Or, il n'est pas pour le plaisir de l'autre. Pas du tout. Pas du tout. לא? Non. בקאנט דווקא קצת. Ah, mais c'est pas du masochisme, ça. השאלה זה אם בקאנט וכינסד המסורתיסט מציע את עצמו כאובייקט ונומיני אומר שזה לא מסורתיזם. C'est le sadique qui se fait objet de jouissance. זה הסדיסט שהוא הופך להיות אובייקט. Pour le masochisme, בשביל המסורתיסט, la jouissance est pour lui ההתערבות זה בשבילו. et il se sert de l'autre והוא משתמש באחר. comme d'un moyen pour sa jouissance à lui. כאמצעי בשביל ההתערבות שלו. אולי אני זוכר לא נכון, אבל מה שאני זוכר למשל בסמינר שסדיסט שם את עצמו בעמדה של, הוא מנסה לייצר את הלנגואס, se pone en el lugar de quien puede provocar la angustia del otro. והמזוכיסט את ההתענגות שלו. El masoquista se pone en el lugar de quien puede provocar el gozo del otro. Pero quizás no se recuerda bien. Je pense, c'est peut-être un moment où Lacan a dit ça, mais là, il dit tout à fait le contraire. Pour le masochiste, la jouissance est pour lui. Il fait semblant de se soumettre à la jouissance de l'autre. Mais l'autre, pour sa chère masoch, c'est un esclave. C'est un esclave à qui il demande « Tu ferais semblant d'être mon maître ». Mais le masochiste reste maître. הוא עבד שמבקשים ממנו להיות מראית עין של אדון, אבל בעצם המסוקיסט הוא האדון. Les plus grands masochistes dans les bordels, eh bien, ce sont des hommes politiques, ce sont des évêques, des prêtres, des policiers. C'est eux qui demandent à recevoir la fessée. C'est-à-dire que l'autre n'est qu'un instrument, mais ils restent tout à fait dans leurs prérogatives. D'accord. J'avais prévu de vous dire beaucoup plus de choses, mais il faut qu'on s'arrête. בסדר? לגמרי? בסדר?